חדשות ספורט יום חמישי, 1 בפברואר. אתמול נסגר חלון העברות בליגה הישראלית. מרואן קאבה חתם רשמית בקבוצת הפועל באר שבע. חלוץ יהודי ודים מנזון חתם רשמית בקבוצת הפועל באר שבע. ובבראון הושל בקבוצת הפועל באר שבע למועדון ספורט אשדוד עד תום העונה. הבלם אלכסנדר פטיץ' לא ישחק בקבוצת מכבי תל אביב. גידי קניוק חתם בקבוצת מכבי תל אביב בכדורגל. אורדסה הושל בקבוצת מכבי תל אביב להפועל רעננה עד תום העונה. החלוץ הסלובקי יעקב סילבסטר חתם רשמית בקבוצת ביתר ירושלים. הבלם ההולנדי אתיין ריינן חתם בקבוצת מכבי חיפה בכדורגל. זולטה ורחם הבלגית השילה להפועל עכו את בן רייכרד. פייסל מוליץ' החלוץ ישחק בקבוצת הפועל תל אביב בכדורגל. יוסי בניון הוצג אתמול רשמית בקבוצת מכבי פתח תקווה בכדורגל. כדורגל, אתמול בחצי גמר גביע המלך הספרדי נפרדו לגנס וסביליה בשוויון 1-1 גומלין ודיה. היום ברצלונה בחצי גמר גביע המלך הספרדי ברצלונה תשחק מול ולנסיה גומלין ודיה. היום ביורוליג ג'לגיריס קובנה מול מכבי תל אביב. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.